וברכה לכולם. שלום אברום. שלום רב שלם. פרשת קורח. מחלוקת. קורח שפיקח היו. מה רע לשטות זו? רב דוד דלבר, האדמו"ר הראשון מלילוב, אומר, קורח שפיקח היה, מה רע לשטות זו? מה רע לשטות להיות פיקח? להיות אוי ברחוכם. איי איי איי. תלך בצורה פשוטה והתמימה. איי איי איי, חזק. אבל הגמרא אומרת כבר, כתוב במדרשים, אינו איתתו. אינו של כוח איתתו, בגלל מהשורה שבדורות הבאים הולך לצאת ממנו. שמה, נכון, ואז? לכן הוא חשב שהוא צריך להיות זה, שיהיה כהן גדול וכו'. אינו איתתו, זה תמיד ראו בזה סמל, שאדם משוחד. כשאדם משוחד, אז כל השיקול דעת שלו משתנה ומתערבב, וקשה לו לקבל החלטות טובות, החלטות של אמת. הרב בעדני סיפר, שהוא היה צריך פעם לקנות אביעזרי, את אחד החלקים, של הספר, של הרב שח. כן. אז הוא בא לרב שח ואמר לו שהוא רוצה לקנות את אותו חלק. אמר לרב שח, הרי זה כבר הרבה זמן, אין את זה. לכן הוא הגיע אליו, כי הוא לא היה בחנויות. אז הוא אומר לו, למה הראש השיבי לא מדפיס מחדש? אז אמר לי, אין לי כסף. אין לי כסף להדפיס. והוא אומר, זה היה בזמן שהרב שח כבר ישב בכבודו של עולם, שגלגל מיליונים מתחת ידו, שאנשים נתנו לו. אז הוא אומר לו, לרב שח, אני בשתי טלפונים מביא פה שתי גבירים שהדפיסו את כל המהדורה כמה פעמים שהראשי וירצה. אמר לו, לא. אני קיבלתי על עצמי, בזמן שהתחלתי להתעסק עם צורכי ציבור ולקבל החלטות שקשורים לציבור, לא לקחת מאף אחד שום המון. כי ברגע שאני אקח ממישהו המון, אני כבר לא יכול לקבל החלטות שקשורות אליו. וואו. זאת אומרת, כדי לא להיות משוחד... ולא להיות משוחד, ולא להיות מחויב. הוא לא קיבל שום כסף מאף אחד. באמת מסופר פה גם על רב חיים קניאבסקי, על הספרים שלו, שהוא הוציא זה עשרות ספרים. עשרות ספרים. אז כל פעם, הבת שלו מספרת, הרבנית ציוויון, היא מספרת שכל פעם שהיה מגיע ספר חדש הביתה, כאילו, רב חיים היה, כמה שהוא היה שקוע בלימוד, וכאילו, הוא היה עומד בחלון מחכה, וזה היה כמו אירוסין. היה, כאילו, הספרים היו מגיעים, ורב חיים היה נזהר שזה יהיה במקום טוב, יניחו את זה במקום יפה, ואז מחלקים את זה לכל הידידים. זה היה כמו יום מרוסים בבית שלנו. יום של שמחה. כך היא אמרה. כן, כן. באמת, אגב, מסופר על רב חיים, הסיפור ששמעתי השבת, פעם באירופה, באיזו ישיבה, למדו נדורים. כן. והמשגיח של הישיבה הגיע, אני לא כל כך זוכר את השם שלו, והיה שני... בחורים שישבו ולמדו, והם לא למדו, הם התבטלו בקיצור. ופתאום המשגיח כזה עובר, ועליהם לא נעים להראות שהם כאילו לא לומדים, אז אחד עושה, תנו רבונון. אז הוא עובר ואומר, אין תנו רבונון בכל נדורים. בכל נדורים אין תנו רבונון. אז סיפרו את הסיפור לרב חיים קניאבסקי, אז הוא אמר, כן, זה נכון, אין תנו רבונון בכל נדורים, אבל דה תנו רבונון זה כן יש. כן. כדומה לי זה היה בישיבת תמיר עם אחד מראשי הישיבה שם. כן. אם אנחנו מדברים על ספרים, אז יש גם סיפור חזק על הנשיא ושולם, אדמור מסלונים, שכשהוא הוציא את הספר שלו, אז זה התקבל, הרי... כל תפוצות ישראל, כל החוגים. אז סיפור אמיתי על איזה מרצה אחד, שהוא בא למקום והיה צריך למסור הרצאה יום למחרת. והוא לא ידע בדיוק על מה לדבר, אז זהו, וככה הוא הלך לישון ונרדם, הוא לא החליט, מחר הוא היה צריך את ההרצאה שלו, הוא לא היה סופי בדעתו, מה בדיוק הוא יגיד. אז הוא חולם חלום, שבא אליו יהודי עם זה הדור פנים, ואומר לו דבר תורה מדהים. ואיכשהו התעורר, הוא זכר את כל הדבר תורה מתחילה ועד הסוף, וכאילו הוא הבין שזה כאילו רמז, שהוא כאילו צריך להגיד, להתחיל עם הדבר התורה הזה, לספר את זה בהרצאה הזאת. הוא קם בבוקר, הוא הלך לתפילה, ואז בבית כנסת הוא הסתכל בספרים, הוא פותח ספר, הוא פתח את הנשיא ושולם, והוא מוצא בדיוק את הסיפור הזה, מילה במילה, מההתחלה ועד הסוף. כן. הוא היה בשוק. וכמובן בהרצאה הוא סיפר את הסיפור הזה והכל, ו... אחרי כמה שבועות, הוא פגש חסיד סלונים. כן. והוא סיפר לו את כל הסיפור עם החלום והכל. ואחרי כמה זמן, החסיד, כאילו, הגיע וסיפר את זה לאדמור, את הסיפור הזה. אז... מי זה האדמור? האדמור? הנשיא שולם? הנשיא שולם עצמו, כן, היה חי, כן. היה חי. ואז המרצה הזה מקבל טלפון שהאדמור
רוצה להיפגש איתו. וואו. ועולה לאדמו"ר, מכניס אותו בחביבות, והתעניין בדיוק מה היה, ומה היה הפרטים של החלום, ומה, ועל דבר תורה. ואז הוא שואל אותו, כשפתחת את הספר, מה, האם פתחת את זה, זה היה בעמוד הראשון, או שכאילו סתם פתחת וזה בדיוק הופיע לך? אז הוא אומר, לא, אני סתם פתחתי, ובדיוק הדבר התורה הזה הופיע. כן. האדמו"ר היה מרוגש, הוא אומר, אני אגיד לך, אני, כשהוצאתי את הספר, לא ידעתי אם לבקש הסכמות מגדולים, להסתובב, שהסכמות לספר שלי או לא, ובסוף החלטתי שלא לא לבקש הסכמות. כן. ובאמת, ברוך השם, כל תפוצות ישראל, כולם אוהבים את הספר ונהנים מזה, אבל לא ידעתי כלפי שמיים, תמיד היה לי פחד, אולי הייתי צריך לבקש הסכמות מגדולים. והנה קיבלתי עכשיו הערה משמיים בזכותך שהספר מקובל ושמקבלים את הספר הזה. והאדמו"ר שמח שמחה גדולה ובירך אותו ונהנה. בקיצור, הלוואי עלינו, זה עוד משהו על ספרים ואדם שמקבל סמל משמיים, שבאמת אוהבים את מה שהוא עושה. יש בהמשך הפער של רב שלם על און בן פלט בן ראובן. אז און בן פלט אשתו הצילה אותו. אז אשתו הצילה אותו. כן. מה היא עשתה? שהיא אמרה לבעלה, בכל מקרה אתה לא תהיה למעלה, או תלמיד של מוישה, או תלמיד של קורח, אז מה יצא לכם מזה? אז אמר לה, טוב, נו, אז מה אני אעשה? ואז היא אמרה לו, הולך לישון, נתנה לו לשתות משהו, שיעייף, שתקשתה אותו יין, הלך לישון, והיא עמדה בפתח הבית, וסירקה את שערה, ואז שהם באו לקרוא לו, אז הם לא רצו לראות, אז בקיצור, וככה היא גרמה להם ללכת, בלי להביא אותו. זאת אומרת, זה היה אנשים מורמים מעל. גם קורח היה גדול הדור. כן, כן. בכל אופן, אז שואלים כולם, מה הייתה הגדולה של אשתו של און בן פלט? 250 ראשי סנהדראות לא יכלו לחשוב על הרעיון הזה, להתרחק מהמחלוקת. יפה. אלא כשאדם נמצא בתוך המחלוקת, ובתוך הוויכוח, זה היסוד הגדול של רב חיים שמואלביץ, כשאדם נמצא בתוך משהו, אז הוא כבר לא שם לב. ובאותו עניין, העניין של הוויתור, כשאדם מתרגל לוותר, הוא מוותר, ואז הוא לא נכנס למחלוקת, אז ככה הוא מצליח. מספרים על איזה, בעלי המוסר, מספרים על איזה זוג שהתחתנו, והאישה לפני החתונה אומרת לבעל שיש לה תנאי אחד. מה התנאי? יש לה קופסה, שזה יהיה קופסה אישית שלה, שאת זה הוא אף פעם לא פותח. טוב? ככה במשך עשרות שנים יש את הקופסה, הוא הסתקרן מדי פעם, מה יש בקופסה? אבל הבטחה זה הבטחה. יפה. יום אחד, אחרי הרבה שנים, הם חוגגים 50 שנות נישואים. וואה. האישה אומרת לנו, איזה מתנה, הוא מביא למתנה יקרה, והיא אומרת לו, איזה מתנה אתה רוצה? אמר לה, אני רוצה לפתוח את הקופסה. וואו, אני חושב שאני אתאפק. היא פותחת. אז הוא פותח את הקופסה, והוא רואה שם שתי בובות סרוגות, ו$100,000, סכום גדול. אז הוא שואל אותה, מה זה? אז היא אומרת לו, כל פעם שהרגזת אותי, אז אני שתקתי, לא אמרתי כלום, הלכתי לחדר וסרגתי קצת בובה ככה, להרגיע את עצמי. יפה. אז הוא אומר, זה יופי, אז הוא חושב לעצמו, 50 שנה, שתי בובות, זה מה שהצליחה לסרוג, נורא התרגש, איזה בעל טוב הוא. ואז הוא שואל אותה, מה זה הסכום כסף הגדול? יפה. אז היא אומרת לו, זה הכסף מכל הבובות שמכרתי, שהרווחתי. איי, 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 דוגמה לשלום בית, ברוך השם. אבל השתיקה, אומרים בעלי המוסר, שתיקה של בן אדם, הוא לא יכול לדעת כמה הוא מנע לעצמו נזק וצער, וכמה רווח הוא הרוויח מהשתיקה שלו. אם דיברנו על שתיקה באמת, אז יש גם את השאלה הידועה על יציאת מצרים, כן. שכתוב, הרי הכלבים זכרו שאנחנו נותנים להם לכלב, תשליחו אותו את כל העצמות, בזכות מה? שהם לא נבחו, נכון? שבני ישראל יצאו. ומה עם הצפרדעים? הרי הם הקריבו את עצמם וקפסו את נפשם יותר מהכלבים. לתנורים, לכל המקומות והכל, מה הם לא זכרו לכלום? כן. אז התירוץ של לשתוק, הרבה יותר קשה מאשר לקפוץ אפילו לכבשן האש. כן. כוח של שתיקה. יש פה סיפור חזק בדירשו, שמספר רבי יצחק זילברשטיין, בשם ראש כולל, רבי אליהו פייבלזון. ראש כולל של חוזרים בתשובה, שפעם מתדפק אצלו בדלת פרופסור, בן 70. הוא מספר שהוא מתקרב מאוד ליהדות, התחיל לשמור שבת, והוא רוצה גם שאשתו תתקרב. הוא ביקש מראש כולל עזרה, איך לקרב את אשתו, שתיהם ביחד, בקיצור, איך להתקרב. איך לעשות את זה בצורה הטובה כן. ביותר. שאל אותו, ראש כולל, מה עכשיו בגיל 70, מה העיר אותך שאתה רוצה להתקרב? הוא סיפר, ההורים שלי ניצולי שואה.
והגענו פה לארץ, הייתי בגיל 9, וחיפשנו מוסד, והדוד, דוד שלי, אח של אמא, אמר שיש מוסד בבני ברק, שזה היה פונוביץ', כן, של יתומים, ו... בתי אבות. בתי אבות, אולי כדאי שנשלח אותו לשם. טוב, ובאמת שלחו אותי לשם, הייתי שם כמה ימים, ואז יום אחד אמא שלי הייתה באזור, היא אמרה, טוב, בואו נבקר את בני מחמדי. באה לבקר, והיא רואה לחרדתה, שזה מקום של חרדים, שומרי תורה ומצוות, והוא הולך עם כיפה, מה הייתה בשוק? לא חשבה את זה בכלל. לא חשבה דבר, מיד תפסה אותו, שלפה אותו, הוציאה אותו משם, לקחה אותו הביתה. וזהו. אחרי כמה ימים, היא דופקת אצלם הדלת, יהודי. האמא פותחת הדלת, אומר, שלום, אני קוראים לי שלמה כהנמן, אני המנהל של הבית אבות הזה, מנהל, כך הוא אומר. מה קרה? מה הבן שלכם היה? ועכשיו אני לא רואה אותו. משהו לא טוב לו, האוכל לא טוב, משהו לא מוצא חן בעיניו, מה שתגידו לי, אני זה. אז היא אמרה לו נחרצות, אני ניצולת שואה, אני עברתי את הכל בשואה, ואמרתי לעצמי שיותר אני לא שומר את תורה ומצוות, לא רוצה לשמוע מזה, לא רוצה לראות את זה, והבן שלי לא חוזר אליכם. והיא הייתה נחרצת. עכשיו, כהנמן לא הצליח להילחם איתה. לשכנע אותה. אז, יפה, אז כהנמן אמרת, אפשר להביא לי כיסא? הביאו לו כיסא, והוא פרץ בבכי, 10 דקות הוא בכה על נשמה שהולכת לאבדון. בכה 10 דקות והלך. הפרופסור הזה מספר, הייתי בגיל 9. הוא אומר, עד היום אני לא שוכח את המחזה הזה, ומדי פעם שאני נזכר בזה אני מתחיל לבכות. ועכשיו יצאתי לפנסיה, אמרתי לעצמי, אני חייב כבר לבדוק את הדבר הזה. צריך לעשות משהו עם זה. ואז הוא התחיל להתחזק וחוזר בתשובה, ועכשיו הוא רוצה שגם אשתו תחזור בתשובה. תפילה לא שווה ריקם. לא יאמן, אחרי 60 שנה, הוא חזר. אתם מזכירים לי סיפור נפלא, רב שולם. אחרי 60 שנה, אתם מזכירים לי סיפור שסיפר הרב של קרמיאל, הרב מרגלית שליטה. כן. הוא מספר שלפני כמה שנים הוא מוסר שיעור בליל שבת, בין קבלת שבת למאיריב. פתאום קם אחד המתפעלים, אחד שחדש, לא הכירו אותו, יהודי מבוגר, בן 70 פלוס, הוא קם, ניגש לארון ספרים, וכבר מרחוק ככה הוא מגשש עם היד שלו את המדף של הספרים, ועובר אחד-אחד בסוג של התרפקות והתרגשות כזאת, הרב באמצע הדרשה וכולם מסתכלים, ואז הוא מגיע לאיזה ספר, שולף אותו, וחוזר אותו למקום. טוב, הדרשה המשיכה כסדרה, גם התפילה. אחרי התפילה עוברים להגיד גוד שבת, ואז הרב שעוצר אותו, והוא שואל אותו, עליכם, מי אתם? הוא מספר לו, אני היום עליתי מרוסיה. היום. והוא מספר שכשהוא היה ילד קטן, הם למדו בחיידר. והגיע הפרעות עם הקומוניסטים, אז הם התחבו באיזה חדר, ושם למדו. והוא אומר, היה לי ראש טוב, ושאלתי את הרבי, היה רבי, הוא אומר, אני זוכר, לא זוכר את השם שלו, רק זוכר אותו עם זקן לבן, פנים מהירות, ממש אהבנו אותו. ושאלתי אותו איזו שאלה חזקה. והוא חושב, חושב, ככה סובב את הכיפה על הראש, הוא מתאר את זה, והוא אומר לי, יוסלה, שאיך השאלה מאוד חזקה. והתשובה לשאלה הזאת היא, בתוך כדי שהוא מדבר, דופקים בדלת הקומוניסטים, עוקרים את הדלת וכולם בורחים. והמילים האחרונות שהוא אמר לי, התשובה לשאלה שלך נמצאת בגמור איומי בדף למדי. ומאז עברו 65 שנה, לא ראינו יהדות, לא ראינו שום כלום. וואו. 65 שנה מנצנץ בי, המשפט מכה לי באוזן, התשובה נמצאת ביומי דף למדי. ועכשיו אני מגיע לבית הכנסת ואני רואה, יש פה גמור, אני מחפש פה את הספר, למצוא את התשובה שאני 65 שנה מחכה לראות אותה. וואו, מדהים, מדהים. גם בנוגע לצער על מה שאמרנו, על הסיפורים עם הרב כהנמן, מספר על החופץ חיים, שאיזה תלמיד שלו, שהוא היה רב במקום אחר, בא לבקר אותו. והוא שואל אותו, נו, מה נשמע בעיירה, איך הולך? הוא אומר, לא, מצב מאוד קשה. כמובן שאם החופץ חיים שואל מה המצב בעיירה, הוא התכוון על הרוחניות, לא על התחבורה ולא איך המסעדות שם, לא איך האוכל שם. אתם מזכירים לי שהיה איזה רב אחד שהיה מסובב בעיירות, כן. והוא היה כהן. הוא אמר, כל מה שאני מבקש מכם זה רק זרוע על חיים וקייבו.
זרוע יד שתניחו תפילין. לחיים שתשמרו לא יתגלח עם טהר. וקיבה תשמרו על האוכל שאתם אוכלים, שיהיה בכשרות. אוה, חזק. קיצור, אז הוא אומר לו, לא, מצב לא טוב, הרוחניות, אנשים מתדרדרים. מה המצב עם הילדים? הוא לא הרבה הולכים ללמוד בבתי ספר של גויים, כן, לא טוב, לא, אני לא יודע מה יהיה, לא. אז הוא שואל אותו על הכשרות, גם לא טוב, אנשים לא שומרים על כשרות וזה. חפץ חיים אמר לו, נו, מה עשית? אז הוא אומר לו, מה אני יכול לעשות? אני מנסה מה שאני יכול. החפץ חיים שואל אותו, אתה התעלפת לפחות? להתעלף אתה יכול. להתעלף אתה כן יכול. זה החפץ חיים. זה אותו דבר, כמו הסיפור עם הרב קהנמן ש... בחיי 10 דקות. להראות את הצער על כל נשמה ונשמה, מה שבן אדם יכול לפעול. באלון של דיר, שנה שעברה פרשת סקויר, אחרי שם איזה סיפור מאוד נפלא, על, על הנושא מה שהזכרנו, שאינו איתתו, עין של תלמידי חכמים, שאדם צריך להיות, לא להיות משוחד בעיני עצמו. אז יש שם סיפור שסיפרנו על רבי ינקב בלוך. רבי ינקב בלוך, הוא היה מקהילת קהל הדס ישורון, ולפני מלחמת העולם השני הוא אגר בפרנקפורט. פרנקפורט זה הקהילה שלפני 150 שנה הם לקחו, התחילו תנועות ההשכלה וכל העניינים האלה, אז הם לקחו את הרב היר שהוא היה הרב שלהם והוא נלחם. בטח. והם נהגו לפי השולחן ערוך את כל המנהגים. עד היום יש קהל הדס ישורון בארצות הברית גם, באמריקה, אז יש להם את המנהגים שלהם, זאת אומרת רב שולם, בבית הכנסת, בדלתות אין מזוזה. כי בבית הכנסת זה של רבים, לא צריך מזוזה, שולחן ערוך פוסק. יש להם ככה כל מיני מנהגים מאוד מעניינים. הדלתות למשל, דלתות מאוד מאוד רחבות. ולמה? כי התפילה מתחילה בשמונה, אז מתי כולם מגיעים? כולם מגיעים בדקה לשמונה. שיכלו להיכנס, שלא יצפו. בכל אופן, רבי ינקב בלוך הזה, אחרי ליל הבדולח, אז הוא ברח עם אשתו ושתי הבנות שלו, הם ברחו לצרפת. כן? פרנקפורט זה גובל בצרפת, יחסית זה קרוב לשם, אז הם ברחו, הגיעו לצרפת, וגם שם היה משטר וישי שהוא שיתף פעולה עם הנאצים, אבל עדיין היה שם ליהודים סוג של חירות. והחוק אמר שהם יכולים לישון בבתי כנסת, רק בבתי כנסת. הוא מגיע, אז הוא מגיע לשם עם אשתו ושתי הבנות, באים לישון בבתי כנסת, מסדרים להם שם איזה פינה, הם ככה מתנקמים, מנסים להתארגן לפני שנה, ואז הרב בלוך רואה לתדמתו שיש פה פסנתר, שיש איזה... בקיצור, הוא מבין שהוא נקלע לבית כנסת של רפורמים. וואו. אחד מהתקנות של קהל הדת, של קהל הדת אישור, היה שלא נכנסים לבית כנסת של רפורמים, ואימא, היה כל המלחמה שהיה להם איתם. אז לא קראו להם רפורמים, זה נקרא גיאולוגים, על איזה שם אחר. בכל אופן, אז... הוא אומר לי, אשתו ושתי הבנות, אנחנו יוצאים, לא נשארים פה רגע אחד. וואו. אמרו לו כל האנשים, פיקוח נפש, מי שמסתובב בחוץ... אפשר להרוג אותו. אבל הוא אומר, יש לנו את ה... אבל הוא אומר, אנחנו לא עוברים על התקנה, ואנחנו לא נשארים בשום אופן, אפילו רגע אחד. והוא יוצא מהבית הכנסת, והוא הולך לגן ציבורי, הוא ישן עם ילדה אחת על ספסל אחד, אשתו עם הבת השנייה בספסל אחר, וככה הם מעבירים את הלילה בגן הציבורי. בבוקר הוא מתעוררים והוא מתרגל ללכת להתפלל, לחפש בית הכנסת. ואז הוא רואה קבוצות, קבוצות של יהודים מדברים בהתקהלות, כאילו קרה איזה משהו. אז הוא ניגש לאחד מהם ושואל מה קרה. אז הוא אומר, לא, איך אתה ניצלת? וואו. הוא אומר, מה זאת אומרת איך ניצלתי? אמרו לו, מה, אתה לא שמעת מה שקרה? הלילה שינו את החוק והחליטו שכל מי שיושב בבית הכנסת לוקחים אותו למחנות השמדה. וואו. אספו את כולם ואיך. כל מי שיש שם. וואי, והוא ניצל. והוא ניצל. יש לו בת, אחד מהשתי בנות האלה, רב שולם, לפני שפרסמנו את הסיפור הזה, אז דיברנו, התקשרנו לבת הזאת, יהודיה מבוגרת בת 80, ושאלנו אותה, מה היא זוכרת? מה היא זוכרת מאותו לילה? אז היא אמרה, היא זוכרת איך שהם ישנו שם בגינה, והיא סיפרה לנו גם מה שהיה אחרי זה איתם, שהם הגיעו לאמריקה. ואז רב שולם מספרת לנו עוד סיפור, מה היה איתם אחרי שעברו לארצות הברית. השיחה הייתה באנגלית, רב שולם היה, האנגלית זה המחלקה שלכם. כן, כן, כמה שאפשר. אז תספר מה היה הסיפור הנוסף שהמשיכה לספר לנו. חזק, נכון. סיפרה לי שמה היה בהמשך, אחרי המלחמה. אז הם הגיעו לארצות הברית, ואבא שלה היה משגיח של
קהל ידעת אישורן. מה זה היה? K-A-J. K-A-J, נכון. של הרב ברויר. כן, הוא נכון. הוא הקים את הקשרס הראשונה באמריקה. הוא אמר, השוחטים יקבלו את הכסף ממני. וואו. לא מהבעלי העסקים. הם יקבלו ממני, הם יהיו עובדים שלי. אז זה הרבה בלגן, אז... אבל זה איך שחזק מאוד, הוא הצליח מאוד. יפה, נכון. וגם הוא היה בעל תוקע בבית כנסת, 40 שנה הוא היה בעל תוקע. והרי יקה זה יקה, 40 שנה הוא תקע בדיוק ב-10:17 דקות. אז היה תקיעת שופר שנים שנים. זמן זה זמן. שנה אחת הוא חולם, ליל ראש השנה, הוא חולם שבמפעל מסוים שם הוא נותן כשרות, מכניסים שם עכשיו... חנות מסוימת. כן, מכניסים שם עכשיו המון... טרפות ופיגולים. שר פיגולים. קיצור מתעורר, ומספר לי אשתו על החלום. אומרת לו, מה? נו, עכשיו אתה, לא, הכל בסדר. קיצור, נרדם עוד הפעם. יקי, אף פעם לא יחשיבו יותר מדי ענייני חלומות, רב שלם. קיצור, נרדם עוד הפעם, ועוד הפעם הוא חולם את החלום הזה. ועוד הפעם, קיצור טוב, הוא הבין שזה מסר משמיים. הוא היה כבר בגיל 70. החנות הזאת הייתה שעה וחצי הליכה מאיפה שהוא היה גר. קם, התחיל ללכת, הולך לשם. יצא משם, יצא ב-6 בבוקר, הוא יצא לשם, כן, היא סיפרה לי. ואז הוא מגיע למקום, ובדיוק כמו בחלום, הוא רואה את החנות, הוא רואה מסעית, מפרקת, בשר, פיגולים, מטרפות. היא אמרה לי שאחרי זה התברר שהוא הצליח להרים עליו, לקח את המפתח, לשכפל ולהחזור כן, לו. כן, כן. והוא התחיל, הוא היה בהלם הבעל החנות, רואה את המשגיע. הוא ידע שזה קצת, חג של היהודים. זה חג שלכם, זה ראש השנה, איך פתאום הופיע. הוא כמובן הרים אותו והוריד לו את היחשב והכל. וחזר חזרה למקום. הוא אמר, כאילו... לקח לו זמן שהוא יתעכב שם. כשהוא יצא, הוא לא ידע, הרי אולי הוא יפספס את התקיעת שופר. קיצור, חזר חזרה והגיע לבית כנסת ב-10:15, 2 דקות לפני התקיעת שופר, ותקע כסדרו, כמו כל שנה ושנה. זה ככה היא סיפרה לי באמת בהתרגשות. היא כבר מבוגרת מאוד, כן? סיפרה לי את כל הסיפור. כן, שכוח. סיפור נפלא. עוד בעניין של השתיקה, אינו איתתו, שאדם צריך לשלוט בעצמו, סיפר הרב וולף, המנהל המיתולוגי של הסמינר, יש את העניין של הבושה, כתוב שהבושה, אם היה אדם יודע כמה זה הבושה, הוא מספר שהוא יושב יום אחד בחתונה של אחת מהתלמידות, הוא הגיע, כיבדו אותו לשבת במזרח, ואז הגיעו, היה שם בחורים מהישיבה של החתן, שרקדו ושמחו, הגיעו פתאום בבת אחת כמה רבנים, ולא היה מקום במזרח לשבת. אומר, ניגש אליו אחד הבחורים החצופים, אומר לו, הרב, אין מקום במזרח עכשיו, אז בוא, בוא, תעבור לאחד השולחנות, ושיהיה מקום לרבנים. והוא אומר, וטוב, אני הייתי בהלם, לא ידעתי מה להגיד, בתוך כדי שהוא מדבר איתי, הוא פשוט תופס את הצלחת שלי, אומר לי, הרב, בוא, בוא, נסתר לכם מקום אחר. וכמובן, לא אחד ולא שתיים רואים את זה, רואים שאני פשוט קם מהמזרח, ומורידים אותי אחר הכבוד לאיזה פינה באולם, שאני שם יישב ולא אפרע לאף אחד, ולא יתפוס מקום לשום בן אדם. הביזיונות גדולים, ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, זה כתוב שאדם בזמן שיש לו את הביזיונות, כן, צריך לחשוב על מחשבה, כן. הוא אומר, יש בסמינר, כבר לא בסמינר, בת סמינר, בת 36, שעדיין לא זכתה למצוא את השידוך שלה. אני מבקש שבוא נשאר להם בשכר הביזיונות שהיה לי, שיהיה לה שתיצא את הזיווג שלה במהרה. הוא מספר שתוך כמה שבועות אותו בת התארסה לשמחת כולם. וואו. כוח של השתיקה, כוח של השתיקה. רב חיים קנבסקי, יש הרבה סיפורים שאנשים באו אליו שצריכים ישועה. הוא אמר להם, תמצאו מישהו שיש לו ביזיונות ושישתוק, באותו רגע שמבזים אותו, ואז תבקשו את הבקשה. אם מדברים על שתיקה, סיפור ידוע על... אומרים שזה על אמא של הרב אליושיב, שהיא פעם תלתה את הכביסה שלה בחוץ, והיה עבודה מאוד מפרכת, כל הכביסה על כל ה... זה... יום כביסה זה הנקרא. כן. ואחרי שהיא התארחה ככה בכל הכביסה, אז איזה שכנה אחת כנראה משהו הרגיז אותה, מה שהיא עשתה, אולי זה על חשבונה משהו. תפסה לה את החבל. וחתכה לה את החבל. וכל הכביסה נפלה ונאבד לחלכה והכל. יום של עבודה הלך, ירד לטמיון. והיא שתקה ולקחה את כל הבגדים, עשתה כביסה חזרה, וזה לא כמו מכונה אצלנו, כן? זה ביד, זה הכל עם סבון והכל עוד הפעם. הלכה ועשתה את הכל מחדש ותלתה את זה במקום אחר. וכשבעלה חזר גם מהכולל,
היא אמרה, אני אספר לו, שתקה, לא סיפרה, לא סיפרה לו כלום. ואחרי, בלילה, מאוחר, השכנה הזאת היא דפקה בדלת, ובכי ביקשה סליחה, מאמא של הרב אליושיב, שהבן שלה קודח מחום, וזה בגלל זה כנראה שהיא פגעה בה, בבקשה, תסלחי לי, היא כמובן צלחה לה. ואומרים שבזכות המעשה הזה, אחרי זה נולד לה בן שאיר את עיני ישראל, שזה הרב אליושיב. זה כוח של שתיקה. כוח של שתיקה. השבוע רב שולם יחול היור צייט של רב שלום מקלוגר. כן. לפני, נפטר לפני כ-150 שנה. ראש חודש תמוז, למד סיוון. גאון הגאונים חיבר כ-150 ספרים. יש עליו הרבה סיפורים, יש סיפור מפורסם, יש מחלוקת אם הסיפור הזה היה איתו או לא היה איתו. הוא בעצם היה גר, הוא היה הרב של העיירה ברודי. והוא היה גר בתור ילד בעיירה, היה תלמיד של המגיד מדובנה. אז הסיפור אומר שהמגיד מדובנה ראה ערב שבת ילד דני, מוכר, מוכר מיני מאכל, והוא שאל אותו מי אתה ומה אתה, ואז הוא הכניס אותו לבית וגידל אותו, וככה הוא צמח רב שלום מקלוגר. ככה מופיע בספר חפץ חיים על התורה, שבהערות שם, בהגעה. החפץ חיים גם הזכיר אותו, היה גאון עצום, והוא היה רב של ברודי, וסוף ימיו הוא כתב איגרת, כתב איגרת שהוא עוזב את הרבנות, הוא אומר, מתי אנוכי אעשה לביתי? וואו. שרוצה לה, ההגעה נגועצים מאות ספרים, אבל הוא אומר, מתי אנוכי אעשה לביתי? רב ארי לוין, היה לו נוהג שהיה מעתיק מכתבים והקדמות של בעלי מחברים, ואז שומר את זה בכיס, היה קורא את זה, מתעורר. מתעורר מזה. אז סיפר אחד שהוא נכנס אליו הבית, עבורה אותו כותב, משהו חשש, בטח זה המלצה ליהודי שביקש. ואז הוא מסתכל והוא מראה לו את האיגרת הזאת שכתב רב שלום מקלוגר, והוא בוכה והתחיל והוריד דמעות, רב ארי לוין. הוא סיפר לו אחרי זה שהוא עבר פעם בירושלים ליד הרחוב, ליד הבית של הבריס קרוב. אז הבריס קרוב קרא לו. הוא עלה, ותוך כדי, אז רב ארי לוין מראה לו את האיגרת של הרב שלום מקלוגר. אז הוא שאל אותו אם הוא יכול להשאיר לו את זה כמה ימים. אז הוא השאיר לו את האיגרת זאת כמה ימים, והוא אומר שאחרי כמה זמן פגשו אותו הבנים של הבריס קרוב, ואמרו לו, כמה דמעות אבא הוריד מהאיגרת זאת. הוא אומר, הרבה זמן לא ראינו אותו בוכה ומוריד דמעות, מכזה דבר. וואי. רב שלום מקלוגר, גאון הגאונים. היה פעם שהוא הגיע, הוא הגיע לברית. והוא רואה שמתעכבים בברית. ומחכים, מחכים. והוא שואל, מה קרה? אז אומרים לו, שם ירחם, שהאבא של התינוק, לא עלינו, הוא שוכף פה בחדר והוא גוסס. הוא הולך למות. הם מחכים שהוא ימות. לקרוא על שמו. ולקרוא על שמו. אמר להם רב שלום מקלוגר, את המלאך של הרפואה אני לא יכול להטריח, אין בכוחי להביא אותו לפה, אבל את מלאך הבריס שיבוא ויברך זה אפשר, אז בואו נעשה את הברית ומלאך הברית ירפא את התינוק וירפא גם אותו. וסיפר את זה החפץ חיים, והוא אמר, ואחרי 3 ימים האבא קם במיטת חוליו והלך ברגליו לבית הכנסת להתפלל. מדהים. שלמה קלוגר, זכר צדיק לברכה. שלנו לזכות שיהיה גוד שבס לכולם, יישר כוח רב אברום, שרוממת אותנו. גוד שבס לכולם. הצלחה.